ראיתי מחבל יורה באותו רגע אני מולי, באותו רגע אני בורח, נכנס לאיזה בית ומתחיל להגיד תהילים, מודה להשם. מה התחושות? כלומר, פחדת על חייך מן הסתם? באותו רגע פחדתי מחיי, כן. אתה אבא? אני אבא שלו, כן. התחושה היה פחד מאוד גדול, אני הייתי בבני ברק, היה אי ודאות מאוד גדולה. התפללנו להשם, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא עשה סייעתא דשמיא, נס גדול. אבל האם כל זאת, יש פה בניין, שיש פה כל לילה, יש לי פה 150 שבחים שמתקשרים כל יום למשטרה, והמשטרה אפילו לא מתייחסת אלינו אפילו אף פעם. האירוע התמשך הרבה זמן, כלומר... עד שהגיע המשטרה זה לקח קרוב ל-5 דקות, אני רואה אנשים בחלונות. מנסים להזמין משטרה ופשוט הכל נפל, המשטרה כבר לא ענתה מרוב שהרבה אנשים באותו רגע. איך ברחת מהאש? ישר נכנסתי לבניין, ראיתי אותו וישר נכנסתי לבניין. אני באתי, גרים במשפחה שלי פה קרוב ומיד קראו לי שיש יריות, הייתי בקרבת מקום, אחרי 2 דקות הייתי במקום כבר, רצתי ברגל ומיד ראיתי עוד את המרדפים אחרי המפגע וראינו מה שראינו מיד בזירה. זירה קשה. זירה קשה. אנחנו אצלנו רגילים את זה כבר. אני בזקה כבר קרוב ל-20 שנה. רגילים את זה, אבל זה זירה קשה בכל מבקר. אז באמת מחזיר אותנו אחורה 20 שנה, זו עוד תחושה. אנחנו מרגישים כמו שהיינו, התחלתי את זקה בפיגוע בתל אביב. זה אני זוכר את הפיגוע בתל אביב, לפני 18 שנה זה היה בערך. רעות מאוד טבח. מה ראית, מה שמעת? הרבה לא ראיתי, אבל אני עובדת פה ליד, בחנות ליד, במספרה. מטורף, מטורף. יש תחושה של פחד עכשיו? את חוזרת לעבוד מחר? לא, ממש לא. ממש לא. הרבה, אי אפשר לחשוב על זה אפילו, זה טבח, מה שנקרא. אני גר פה 6 שנים, וזה בניין שנמצאים פה, סתם, שלוש שנצקה פה, וזה שנים נמצאים פה שבחים, ופעם היה פה שריפות, היה פה כל מיני דברים. זה בניין שתקוע שנים. אז אני עברתי עם האופנוע שלי, שמעתי את היריות, ונכנסתי לחנייה. אני לא גרה באזור, אבל הייתי פה במקרה. וזהו. התחושות שלך, כשאת שומעת את זה, כשאת רואה את הזירה עכשיו? זה קשות, כי זה יכול לקרות בכל מקום, בכל כביש, וזהו, צריך לעשות עם זה משהו. פשוט זה מפחיד, זה רעד. נכנסתי פשוט לחרדה. זהו, אני מקווה שעשו עם זה משהו, ואנחנו נפסיק לפחד ולהירצח ברחובות. אני הולך כל ערב להתפלל ערבית, ושמענו פתאום יריות. אז בהתחלה חשבנו זה בין חמולות, אבל היה קשה לי להאמין שזה כמו שהיה פשוט יריות ברמה מטורפת, אתה יודע, זה היה משהו... גם בני ברק אמרתי, זה דבר הכי הזוי שאני לא מאמין שקשה לי שיהיה פה פיגוע. אחר כך הבנתי, פשוט הלכתי לבית כנסת, אמרתי, אני פשוט ברחתי, אני שומע יריות, אז אני בורח, אני פשוט לא מתקרב למקום, לאזור. מה התחושות בערב הזה? פשוט עצוב מאוד, אנחנו מזועזעים ממה שקורה פה בעיר הזאת. ומהביטחון של המדינה, אנחנו פשוט מזועזעים שפשוט כל יום המצב פה מידרדר בארץ הזאת ואף אחד פה לא פוצה פה ולא עושה כלום. אני חושב שאני קורא לכל ראשי הביטחון, אם זה בנט, לראש הממשלה, לכל מי ששומע אותי, למנסור עבאס שקיבל את $52 מיליארד או שלא יודע כמה, תדאגו פה שהביטחון יחזור אלינו, ואנחנו פשוט אנשים יתחילו פה לפחד. בבני ברק זה לא קרה. ואנחנו מקווים שיהיה בסדר בעזרת השם.